ועכשיו שווה בדיקה, כשהכלכלה העולמית עדיין מקרטעת, מחירי הזהב ושוברים שיאים. הפעם מנחם הורוביץ בדק איך זה משפיע על מחירי התכשיטים. הנה. שלום לכם, ימים לא פשוטים עברו עלינו בשנתיים האחרונות בשוק ההון. הבורסה מדשדשת, המניות לא תמיד רווחיות, אבל דבר אחד לא הפסיק לעלות. תישארו איתי. תשמע, עוד מעט 25 שנים אני נשוי לתחייה. אמרו לי חתונת הכסף. הכסף. אתה זוכר שהייתי פה, ראיתי איזשהו צמיד. צמיד כן, אותנטי כזה, כן, שהתלהבה מזה. הנה מנחם, אותו צמיד, מה שהיה לפני 3 שנים. יפה מאוד. תחייה. אוהבת, אה? תראה, זה צמיד שהמחיר שלו היום 5,000 שקלים. 5,000? 5,000 שקלים. לפני 3 שנים הצמיד הזה עלה כמדומני 2,500 שקל, בדיוק חצי. בדיוק חצי. אז מה קרה? הכל נהיה זול יותר, פתאום הזהב קפץ עד כדי כך. כלומר, אני עשיתי טעות שלפני 3 שנים. אמרתי לך לקנות את הצמיד ואת מתווכחת אותי. אז היית מרוויח עוד 2,500. הייתי מרוויח 2,500 שקל. הטבעת הזאת לפני 3 שנים עלתה 800 שקלים. היום המחיר של הטבעת הזאת זה 1,600 שקלים. באיך זה בא לידי ביטוי? תראה, זה אומנם יקשה לנו על העבודה, אבל אתה יודע, יצרנים מתגברים על הדברים, מנסים לייצר תכשיטים במשקלים יותר נמוכים. מנחם, מי נתן לך להיכנס? שלום לך, אדוני. שלום, שלום, נעים מאוד. אני שמעתי שמחיר הזהב בשמיים, באתי לראות את זה בעיניים, מה קרה? זה נכון, מחיר הזהב מאוד עלה. כן. היום את הזהב בעולם מוכרים באונקיות. באונקיה, בקילו אחד יש 32 אונקיות. מחירו היום של קילו אחד, משהו כמו 42,000 דולרים. מחירו של קילו אחד. כמה זה? פה אנחנו מדברים על משהו כמו חצי קילו זהב. זאת אומרת 20,000-21,000 דולר בידיים, ביד. משהו כזה. רק תיזהר. אני מאוד מודה לך על השיחה. סליחה, שמישהו יעצור אותו. מנחם, אפשר במקום חצי קילו, לתת לך לראות קילו. קילו זהב. קילו זהב, טהור. בבקשה. אנחנו נמצאים במקום שבו מאבדים את הזהב מאלף ועד תו. כמו שאתה רואה, אנחנו מכניסים את החומרים. יש לנו פה את מטיל הזהב שאנחנו כבר נכניס פנימה לתוך התנור. את זה אתה מכניס פנימה? עכשיו הוא ממש נסחר בבורסה? נסחר בבורסה. המטיל שאתה מחזיק בידיך, אתה יכול ללכת לחנות, לצורף, ייתן לך עבורו 42,000 דולרים במחיר היום. אהלן אמיר, מה שלומך? אהלן מנחם. זה שוקולד מריר ששווה 42,000 דולר. קילו, זהב. זה קילו? כן. אז ככה, תסתכל שבתחילת שנת 2000, המחיר של הזהב היה 257 דולר לאונקייה, ותראה את העלייה המטורפת שלו עד להיום, שהוא נסחר היום בסביבות ה-1,240 דולר לאונקייה. כלומר, אני רוצה להבין, כלומר, אנשים במקום להשקיע בנדל"ן, משקיעים בזהב. עכשיו, אני מבין שזה מה שמשגע את שוק ההון, רק עולה ועולה. מה קרה? המשקיעים ובכלל אנשים בעולם היום מאוד פוחדים, יש משבר כלכלי שעברנו וחשש לעוד משבר כלכלי שבפתח באירופה. אנשים פוחדים שהמטבעות בעולם יישחקו ומחפשים מקום יציב לכסף שלהם, לנכסים שלהם וזזים לזהב. היום אין כמעט ריביות בעולם, הריבית על השקל היא 1.5%, הריבית על הדולר היא כמעט 0, אז אנשים אין להם טעם להחזיק מטבעות. אם אני קונה את הדבר הזה עכשיו ב-42,000 דולרים, בעוד חודש כמה הוא יעלה לדעתך? זאת שאלת $1,000,000. הזהב עלה והכל עלה, ואני מאוד מודה לך על השיעור שלמדתי כאן. שמחתי. אני מאוד מאוד מודה לך, סיוון. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה רבה. מנחם, אתה לא חושב ששכחת משהו אולי? שי לחג. שי גדול. אם לדוגמה, אני לקחתי ממך לדוגמה את התכשיט הזה, ואני קיבלתי החלטה אחרי כמה שנים, אתה יודע, לקנות איתך משהו אחר. אז תגיד לי, מה עושים? אני יכול להחזיר את התכשיט? רגע, המצב של היום הוא לא כל כך טוב, אז אנשים מנצלים את ההזדמנות לבוא ולמכור את הזהב ולקבל תמורה כספית. לפי מה שאתה אומר, אם אני הולך הביתה, אוסף את כל הזהב שיש בבית, ואני בא לפה, אני עשיתי המון כסף. בוודאי. חברים.
חברים יקרים, מתברר שמי שהשקיע בזהב, אם על ידי תכשיט או על ידי מניה, עשה עסקה טובה מאוד. לגבי העתיד, קשה מאוד להתנבא.